יאללה, טוב, קדימה. אז בוקר טוב, בוקר עמוס בבעיות טכניות, גם הקורקינט שלי נתקע בדרך. איי, אה, איי, איי. אז קודם כל, בואו נתחיל מלהבין למה אנשים באו לראות את הלייב שלנו. אז ממה שאני רואה, המשק נכנס למין כזה חריקה אדירה, מלא חברות פיטרו, מלא חברות הוציאו לחל"ת, אני רואה את זה דרך לקוחות שלי שהם מעסיקים, אני רואה את זה דרך אנשים ששואלים שאלות בקבוצה, מה את רואה? האמת שפחות או יותר בדיוק את מה שאתה רואה. המשק נכנס לאיזשהו קיפאון, אבל החדשות האופטימיות הן שלאט לאט אנחנו מתחילים לראות תנועה. זאת אומרת, אם בשבועיים שלושה הראשונים של המלחמה לא היו גיוסים, לא משרות ולא שום דבר, אנחנו לאט לאט רואים שחברות מבינות שהן חייבות שוב להניע את הגלגלים מחדש. אנחנו חייבים שהעורף שלנו יהיה חזק, וזה אומר להמשיך לגייס עובדים לתוך הארגונים. אוקיי, אז אני רוצה להגיד לך ממש תודה על זה שאת משקיעה את הזמן היקר שלך בוובינר הזה, ואני הולך להסביר לאנשים למה בעצם כדאי להם להקשיב לך. בכלל אני ממליץ לאנשים להקשיב לך אם הם צריכים עזרה בקריירה שלהם, אז בואי תספרי בכמה מילים מה את עושה. בסדר גמור. אז קודם כל תודה על ההזמנה. אני רויטל אליאס, אני יועצת קריירה, מרצה, כותבת בתחום. הייתי בעברי הדי רחוק כבר מנהלת משאבי אנוש בכמה ארגונים. ייעוץ קריירה זה משהו שאני עושה כל החיים שלי בערך, באופן לא פורמלי הרבה מאוד שנים, ובשנים האחרונות הרמתי עסק, יש לי עסק לייעוץ קריירה, מלווה אנשים פרטיים בצמתים מאוד מאוד מגוונים של חיפוש עבודה, הסבה, שינוי קריירה, פיטורים, התקדמות בתוך ארגון, בניית קריירה, כל אחד באמת ככה מהמקום שהוא... רגע, אמרתי שאנחנו עושים בבעיות טכניות היום. שנייה. זהו, תודה. אוקיי. אז באמת ככה כל אחד מהצומת שהוא מגיע ממנה, עם המון אמונה שלכל אחד יש את השביל שלו, את המתנה שהוא מביא, שצריך ככה באמת להוציא אותה לאור. ובאמת כשהצעת לי ואמרת לי, יאללה, בואי נעשה וובינר ביחד, נושא שהוא מאוד מאוד חשוב היום, אז באמת לא חשבתי פעמיים, כי אני חושבת שזה נושא שהוא סופר סופר קריטי. אנחנו רואים, שוב, גם אני, גם אתה, כל אחד מהמקום שלו, המון המון אנשים, חלק מהם פוטרו עוד לפני המלחמה, חלק מהם לא עבדו לפני המלחמה ומחפשים לפני המלחמה, חלק מהם קרה מה שקרה עכשיו, איבדו את העבודה שלהם, והם ממש ממש נמצאים באיזשהו קיפאון, ומה שנקרא לא מסוגלים לגרד את עצמם ולעשות את התהליך הזה, שנקרא מציאת התפקיד הבא שלנו. אז בוא נגיד, הייתי רוצה שתתני כמה טיפים, אבל אני רוצה שתדגישי, כי מה שאני שם לב שלאנשים בכלל אין מושג איך לחפש עבודה בכלל. נכון, גם. אז הייתי רוצה שתנסי כאילו לתת עם דגש על התקופה הזאת, כי זה מה שהבטחנו, אבל כאילו אם את יכולה בכל רגע להגיד מה זה שונה מאשר בדרך כלל, ומה היה צריך לעשות בדרך כלל אם לא הייתה מלחמה. בסדר גמור. אז קודם כל, אם לא הייתה מלחמה, מי שמחפש עבודה, מישהו שאני מדברת ככה באמת על אנשים שהם מאוד dedicated לזה, שבאמת בסך הכל הם נכנסים לתהליך עם מוטיבציה, עם מיינדסט ככה שהוא חזק, ודרך אגב דברים שאפשר לעבוד עליהם ואני עובדת עליהם, כי זה הדבר מבחינתי. המצב הנפשי שלנו בתהליך, המצב הרגשי, המצב המנטלי. ברגע שאנחנו נכנסים לתהליך בטוב מה שנקרא, אז יש את השלב הפרקטי שאפשר ללמוד אותו, נכון שלא כל אחד יודע לחפש עבודה, אבל זה באמת דברים שאפשר ללמוד איך להציג את עצמי, איך לחפש, איך להתראיין, ואז מה שנקרא אנחנו נכנסים ככה מאוד מאוד מכוונים לתוך התהליך הזה, עושים מה שצריך ומוצאים אחרי תקופה כזאת או אחרת. היום אנחנו בסיטואציה שהיא מאוד מאוד שונה, אנחנו נמצאים במלחמה, הרבה אנשים שנפגעו מהמלחמה הזאת בצורה כזאת או אחרת, ובאמת אנשים מאוד מאוד מתקשים להתחיל את התהליך. זה אומר שהמצב הרגשי שלהם לא טוב,
המצב הנפשי, המנטלי, כל אחד ככה איפה שזה תופס אותו יותר או פחות, אבל באמת אנשים מאוד מאוד מתקשים להתחיל את התהליך הזה, ואתה יודע, בוא נשים את הדברים על השולחן, זה תהליך שהוא דורש מאיתנו המון המון משאבים. אני כבר לא מדברת על זמן, על משאבים של זמן ועל משאבים של פעולות פרקציות שצריך לעשות, אני מדברת יותר על זה שאנחנו חייבים להיות בתהליך הזה עם מיינדסט מאוד מאוד חזק, כי יש נפילות בתהליך. רגע, את אומרת שזה תהליך שדורש המון זמן, אבל הבן אדם מובטל, למה יש לו בעיה של זמן? לא, אני מדברת באופן כללי על משאבים שצריך בתהליך. זמן זה משהו שמי שלא עובד כרגע אז יש לו את הזמן, אבל מעבר לזמן, אנשים במצב של מלחמה צריכים מאוד מאוד להרים את עצמם לתוך הדבר הזה. זה נורא נורא קשה. בוא תסתכל רגע עליי, עליך, אני בטוחה שבשבועות הראשונים לא היה לך קל לעבוד, היית צריך מאוד ככה לפקס את עצמך, מאוד להושיב את עצמך, באופן טבעי, אתה יודע, אני אומרת, מי שזה לא תפס אותו, שמה צריך לשאול את השאלות. אוקיי, אנחנו מדברים עם אנשים, אנחנו עובדים עם אנשים, אנשים קשה להם לנהל שגרת עבודה רגילה, ובצדק. הגיוני. ראיינת, אני מניח, מלא אנשים, ואת בטח גם מכינה אנשים לראיונות עבודה. כן. בתור מראיינת, למה זה בעיה אם מישהו בא אלייך, כמו שאמרתי, עם אנרגיות נמוכות, או לא מצליח לגרד את עצמו? למה זה בעיה? בסך הכל זה מלחמה, כולנו ככה, מה נכון. אז הבעיה? קודם כל, תראה, אז קודם כל, אני מאוד מאוד מקווה, וגם מכירה לא מעט אנשי משאבי אנוש שמראיינים, ואני יודעת שבאמת בתקופה הזאת יש התחשבות. זה גם בסדר, דרך אגב, לבוא לרעיון עבודה ולהגיד בתחילת הרעיון, כמו שאנחנו בימים רגילים, אני אומרת תמיד, זה בסדר להגיד שאתה מתרגש בתחילת רעיון, זה בסדר גם לבוא ולהגיד, אני מתנצל, אני ככה קצת באנרגיות יותר נמוכות מיישר במצב הטבעי שלי, נוכח התקופה. זה בסדר גמור. אנחנו בני אדם, אני מאוד מאוד מעריכה אנשים שבאים ושמים את זה על השולחן. אוקיי, יחד עם טוב, זאת, יחד נרשום. עם זאת, אנחנו כן צריכים להביא את עצמנו לרעיון בצורה מסוימת כדי לעבור אותו. אז אני לא אומרת שאנחנו במצב רגיל והאנרגיה היא סופר סופר גבוהה, שדרך אגב מבחינתי אנרגיה זה הכל, זה המון, אבל כן אני צריכה ברעיון לשדר איזושהי אנרגיה מסוימת, גם אם לא מאוד גבוהה, אני צריכה להביא את עצמי לידי ביטוי. בסופו של יום אני פה מתמודדת על תפקיד שאני כנראה רוצה אותו, ואני צריכה להוכיח שהנה, אני מתאימה ותיקחו אותי, עם כל הקשיים שיש מסביב ועם כל התקופה שאנחנו נמצאים בה. אוקיי, אני כותב את הטיפים האלה שנתת, כי הם טיפים ממש טובים. בוא נגיד את זה ככה, פיטרו אותי. אני בחל"ת, לא ברור לי אם תהיה חברה כשתיגמר המלחמה, אני לא במילואים, אני יושב בבית, תני לי את השגרת יום שלי, מה אני אמור לעשות? אוקיי, אז קודם כל, לפני שאני אפילו אדבר על השגרת יום, לפני שאנחנו מתחילים לחפש עבודה, וזה לא משנה כן מלחמה, לא מלחמה, אנחנו חייבים לדעת מה אנחנו מחפשים. אני אשתף שמגיעים אליי המון המון לקוחות שבאמת לא מצליחים למצוא עבודה תקופה ארוכה, ושאנחנו נפגשים בפגישה אני ראשונה, אני אומרת להם, אוקיי, בואו ספרו לי, שתפו אותי, במה אתם מחפשים? ואז מתחיל הטררם הזה, אני שולח לזה ולפה ולמנהל תיקי לקוחות ולמנהל מסירות וטה ו30,000 משרות ביחד. רגע, תלת טורקי, זה לא יעבוד ככה הרי. אנחנו חייבים קודם כל להתמקד ולהבין מה אני רוצה, מה הולך להיות התפקיד הבא שלי. יכול להיות שאני ממשיכה, יכול להיות שהייתי מנהלת תיקי לקוחות, וזה מה שאני רוצה, וזה אני רוצה להמשיך. אני אוהבת את זה, אני טובה בזה, מביא לי הרבה סיפוק, ושם אני רוצה למצוא את עצמי גם בתפקיד הבא. ויכול להיות שאני רוצה לעשות איזשהו שינוי, יכול להיות שאני רוצה ללכת ימינה, שמאלה, ויכול להיות שהנה, הגיע הזמן רגע לעצור, ולהבין באמת מה אני רוצה כבר 20 שנה. כי ההורים שלי נורא לחצו עליי לצורך העניין ללכת לעריכת דין, אבל אני כבר 20 שנה בעריכת דין ולא אוהבת את זה. אז הנה, יש מלחמה, ואני בבית, ומה שנקרא, חיים פעם אחת, החיים קצרים, הגיע הזמן לעשות שינוי. אז כשהגיע הזמן לעשות שינוי, אז יש אנשים שבאמת ככה כבר יודעים, וזה כבר מחכה לצאת מהם הדבר הזה, הם יודעים בדיוק מה הם רוצים. יש אנשים שלא, יש אנשים שאומרים, אני רוצה שינוי, אני לא יודע מה, אין לי מושג, ואז אנחנו באמת עושים תהליך, ותוך כמה פגישות מבינים מה זה הדבר הבא. אבל אני חוזרת למה שדיברתי עליו מקודם. אנחנו נמצאים בבית, מתחילים לחפש עבודה, אני חייבת לדעת קודם כל מה התפקיד הבא שלי. כל עוד אני נכנס לתהליך בלי לדעת, באמת חבל על הזמן, חבל על המשאבים, חבל על האנרגיה.
זה בעצם אנשים שורפים את האנרגיה שלהם פול גז בניוטרל, נכון? לגמרי, שולחים אז קורות חיים ל-20 סוגי משרות, כבר לא יודעים לאן שלחו, מתקשרים אליהם, לא יודעים כבר מי יתקשר. באמת סלט ואז שלם. כאילו נגמרת להם האנרגיה כדי לעשות את הדבר שבאמת צריך לעשות. לגמרי. אוקיי, אז בואי נגיד מישהו החליט שהוא יהיה משהו, לא יודע מה, מנהל תיקי לקוחות, שאני לא יודע מה זה, אבל אני כאילו גרוע בזה. אז נגיד מישהו החליט שהוא יהיה מנהל תיקי לקוחות, שזה מה שהוא היה עד היום וזה מה שהוא רוצה להיות, החברה שלו מכרה מוצר שלא מתאים לזמן מלחמה, לכן החברה שלו פיטרה הרבה, או הוציאה אותו לחל"ת, הוא עכשיו מחפש עבודה. מעולה. אז אחרי שהבנו מה התפקיד שאנחנו מחפשים, אנחנו גם צריכים להבין מה הצרכים התעסוקתיים שלנו. איזה סוג משרה אני מחפשת? באיזה אזור? מה הציפיות שכר שלי? איזה מנהל חשוב לי שינהל אותי בתפקיד או מנהלת? מה רגע, חשוב אני אגיד כמו שאני הבנתי ותגידי לי אם הבנתי נכון. בטח. אם אני לא ממפה את הצרכים האלה שהסברת, אז מה שיקרה זה שאני אבזבז אנרגיה להגיע לרעיון מסוים, ואז זה יתפוצץ כי השכר בתעשייה הזאת לא מתאים למה שאני רגיל, לגמרי. אפילו, האזור אפילו נתחיל הגיאוגרפי, בדברים הכי קטנים, אם אני גר לצורך העניין בתל אביב, והתקשרו אליי ממשרה של מנהלת תיקי לקוחות לירושלים, אז אני מתחילה לגמגם בטלפון, כי רגע, ירושלים מתאים לי, לא מתאים לי, אני לא יודעת, אני אעשה את הנסיעה, אני לא אעשה... זה דברים שאני חייבת להיסגר עליהם לפני. וזה לא בושה לשבת ולעשות רשימה של צרכים תעסוקתיים, גם כשאנחנו לא עובדים, יש לנו דרישות, הכל בסדר, תאמינו לי שזה עושה חיים הרבה יותר פשוטים גם לנו וגם למי שנמצא מולנו בתהליך, מראיינים, מגייסים, מה שזה לא יהיה. אנחנו חייבים להיות סגורים על עצמנו. אז יש מדהים. ממש רשימה שלמה של צרכים תעסוקתיים שאני חייבת לשבת ולמפות אותה לעצמי. אז כמו שאמרתי, ציפיות שכר, תנאים נלווים, עד כמה אני גמישה, מיקום גיאוגרפי, כמה חשוב לי היברידי, כמה לא היברידי, אולי אני בכלל מחפשת כרגע רילוקיישן, איזה מנהל או מנהלת חשוב לי שינהלו אותי, מה חשוב לי בכלל שתהיה התחולה של התפקיד, מנהל תיקי לקוחות בחברה X נראה ככה, ובחברה Y נראה משהו אחר לגמרי. אז אולי, נורא אחלה חשוב. דברים. אני ארשום סיכום של הדבר הזה, אני ממש מרוצה מהרעיון הזה. כמה נכון, שנהיה יותר סגורים על עצמנו, בדיוק. הבנת את הפואנטה. האנרגיה שלנו תהיה יותר ממוקדת, במה שאנחנו באמת מחפשים, וגם נגיע לשם יותר מהר. ולכן נגיע לשם יותר מהר. מדהים. אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני חייבת, הרשימה הארוכה, כן, הצהרתי עכשיו חלק ממנה, דרך אגב, בימים הקרובים אני גם אוציא פוסט על הנושא הזה, שהוא מעולה. סופר סופר חשוב. הפייסבוק העסקי שלי זה רויטל אליאס, מקף אמצעי, ייעוץ קריירה, מוזמנים להתחבר, תיכנסו ותראו. אז אני אפרסם את הרשימה כולה, אבל באמת היא סופר קריטית, תקדישו את הזמן, תעשו את החושבים עם עצמכם, זה בסדר שאנחנו באים עם דרישות. תקשיבי, אני נורא מאמין בזה, אני גיליתי שאחד ההבדלים הכי גדולים, שעושים לאנשים הבדלים הכי גדולים בחיים, זה תכנון. לגמרי. זה כאילו מי תחשבי, כמוך יודע. כן, כי זה מה שאני עושה עם כסף, אבל נכון. את יודעת, זה בכל דבר בחיים שלנו, זה כל כך הרבה יותר קל, כשאתה לגמרי. יודע מה אתה לגמרי, ברמה עושה. של, אוקיי, מה אתה עושה היום? מה אתה עושה אחרי הוובינר שלנו? אני מתארת לעצמי שיש לך תכנון להמשך עבודה של היום, אולי אתה נפגש עם אנשים, אולי אתה רואה לקוחות, מה שזה לא יהיה. אז גם בחיפוש עבודה, אנחנו חייבים להיות מתוכננים, אפילו ברמה של, דרך אגב, שאלת אותי, אני יושב בבית ומה אני עושה, אז כן, ברמה של תוכנית עבודה לחיפוש יומית, אבל עוד כמה מילים ככה לפני. אז אני אומר, לפני שנגיע לזה, לפני שנגיע לסדר יום, לטסקים, אתה יש, פשוט צריך לשבת עם עצמך, או את עם עצמך, ואני אפילו אגיד משהו, למרות שאני לא יועץ קריירה, תראו מה אתם צריכים בשביל זה. אולי בבית יש מלא נכון, ילדים צורכים, תצאו לגמרי, מהבית. אולי לא נעים לכם לשלם כסף על משרד בזמן שאתם לא עובדים, לכו נכון, לספרייה, לכו לים, לכו לאן שאתם צריכים, שאתם יכולים לפתוח לפטופ או פלאפון, לעבור על רשימת הצרכים הזאת שאת תתני לנו בפוסט וגם הקצת שאמרנו, עוד לפני זה, איזה ג'וב אנחנו בכלל רוצים לעשות, וכולל את כל מה שאמרת, שזה לפעמים אינפורמציה שקשה לאסוף, אבל אין ברירה, כי אם למשל
חשוב לי לסיים את העבודה כל יום בשעה 3, או אם למשל חשוב לי גמישות, נכון. שאני אקבע את השעות עבודה שלי. כל הדברים שציינת, אם אנחנו לא נתכנן אותם, לא נרשום אותם, בעצם יהיה נזק מאוד גדול. אנחנו נוציא את האנרגיה, כי יש לנו אנרגיה מוגבלת. לגמרי, לגמרי. נוציא אותה, נגיע עד לסוף הדרך, במקום אחרי שבוע לדעת מה אנחנו רוצים, שזה נשמע לי ממש זמן סביר, זה 5 ימי עבודה מלאים. לגמרי, אפשר גם בהרבה. אוקיי? כאילו תחשבי שאם נגיד מישהו מרוויח 20 ברוטו, והוא השקיע שבוע מהזמן שלו, ולשבת ולבנות תוכנית, מה הוא רוצה? זה כאילו הוא קנה את התוכנית הזאת ב5,000 שקל. לגמרי. בטח שווה משהו, אוקיי? בטוח. עכשיו, מה קורה אם אתה לא עושה את זה? בוא נדבר שנייה, אנשים שהגיעו אלייך ולא היו ממוקדים על עצמם. אוקיי, אז כמו שאמרנו בעצם, האנרגיות הולכות על דברים אחרים. כי אני לא מפוקסת על עצמי, אז אני לא יודעת מה אני באמת מחפשת. אוקיי, אני יודעת שאני מחפשת מנהלת תיקי לקוחות, אבל חוץ מזה, מתקשרים אליי, מזמנים אותי לכל מיני רעיונות, אני מגיעה, אני חוזרת הביתה, רגע, אני לא יודעת, זה מתאים לי, אבל לא יודעת כמה התפקיד הזה נשמע לי, אני לא יודעת כמה המיקום, רגע, אני לא יודעת בכלל, אני כן רוצה היברידי, לא היברידי, אני לא סגורה על עצמי, אני כל הזמן בתוך הסלט הזה של עצמי. מה את ברגע רואה מהניסיון שלך ששאב מאנשים הכי הרבה אנרגיה? אז כמה דברים. קודם כל, שהם לא יודעים מה הם מחפשים. שזה שואב אנרגיה מספר אחד. שאני לא יודע מה אני מחפש, אני יורה לכל הכיוונים, ובסוף נשאר בלי שום דבר ביד. עכשיו, אני לא אומרת, זה בסדר לחפש בשניים, שלושה דברים, יש אנשים שלא מנהלים, יש נשות משאבי אנוש שלמשל, מחפשות גם בניהול משאבי אנוש וגם בניהול גיוס, הכל בסדר, זו אותה משפחה. אבל תסכימו איתי שמישהו שמחפש בשיווק, ומצד שני מחפש בדיקור סיני בקופת חולים, יש פה קצת דיסוננס. אני רוצה אבל דוגמה אמיתית, כי אני מכיר רק דוגמה אמיתית אחת, אוקיי? שזה היה שלי. שאני חיפשתי עבודה באיזה גיל 27-8, משהו כזה, והייתי הכי לא ממוקד, כאילו כל מה שאמרת, הכי לא ממוקד, כן, כיאה לגיל הזה. ומה שהוציא לי את האנרגיה, זה שהייתי מקבל תשובה שלילית בראיון, אז אני ממש זוכר את זה, זה כאילו שאב ממני, 3 ימים אחר כך לא הייתי מצליח לצאת מהבית. בצדק, זה מוריד, זה מפיל, בגלל זה גם דיברתי על כל הנושא של מיינדסט חזק. דרך אגב, לגבי כל התשובות שאנחנו הולכים לרעיונות עבודה מקבלים לא, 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 תזכרו תמיד שהלא, לא, לא זה הוא בדרך לכן. זאת אומרת, הכן הזה יגיע. אני חושב שמיקוד יכול לעזור לזה מאוד, אני אגיד לך למה. אם, למשל, אני החלטתי, ניסה לחשוב איזה עבודה יכולתי לעשות, אני לא כל כך טוב בשום דבר שהוא שכיר, אבל לא יודע, נגיד איש מכירות. אם נגיד אני מחליט שאני אהיה איש מכירות, ואפילו שאין לי ניסיון בזה, הייתי עושה קצת קורסי אונליין, כן. הייתי מקבל לאנשים לא בראיון, הייתי אומר להם, למה? ואז אני מאמין שהם היו נותנים לי איזושהי תשובה. זה משהו שהוא מקובל לשאול, למה לא בחרתם כן, אותי? כן, כן, זה משהו שהוא מקובל. מה אנשים זה, אומרים? זה יגידו משהו את האמת? תראה, לא כולם יגידו את האמת לצערי, אבל הרבה ארגונים כן יבואו וכן יגידו, וזה נורא נורא חשוב, כי אני בסוף בתור מישהי שמחפשת, אני רוצה ללמוד, אני רוצה לקבל פידבק. אז כן, זה כן בסדר לבקר, זה כן נהוג, זה לא ככה משהו שיוצא דופן, אבל אני רוצה להגיד לכם בתור מישהי שהייתה מנהלת משאבי אנוש הרבה שנים, יש באמת הרבה שיקולים מאחורי הקלעים, שהם לא קשורים אליכם כמועמדים. יכול להיות שאתה באמת מועמד מצוין, יש לך ניסיון מדהים, גוד וייב, אבל מה לעשות, אתה לא תתאים למנהל המגייס שמחפש לאותו תפקיד, כי לא יהיה שם מאצ'ינג, אוקיי? אני, וזה אני, לא כי אתה לא טוב, או כי אתה לא מוצלח. אני אגיד לך למה אני פחות מתחבר לעצה, אוקיי, שתהיו במיינדסט וכל הלואים מובילים לכן, אני אגיד לך למה. אה, ולקח לי המון זמן להבין את זה. לך זה עצה טובה, כי את עצמאית. זאת אומרת, אני ואת, אנחנו צדים את מה שאנחנו אוכלים, קוראים לזה באנגלית, אוקיי? אצלנו לקבל דחייה
זה כאילו, אוקיי, מה שונה יום מיומיים? כבר 8:30 בבוקר, הייתי צריך להיכשל במשהו עד 8:30 בבוקר. אבל בתור שכיר, לא, ברור, זה לא שאני רוצה, אז אני אסביר את זה, אני אחדד את זה. אני אומרת, אנחנו נורא לוקחים, אתה יודע, וגם אני חיפשתי עבודה בעבר כשהייתי שכירה, וגם אתה, ברור שאנחנו לוקחים את זה קשה, שאנחנו מקבלים לא. יש פה עניין של אגו, בטח ובטח שרציתי איזשהו תפקיד מסוים, ובאמת כל התהליך היה מדהים, אבל אני אומרת כזה דבר, לא, לקבל לא זה חלק מהתהליך, אוקיי? אני לא מכירה מישהו שקיבל על כל הרעיונות עבודה שלו, כן, אין כזה דבר, אין כזאת חיה. עכשיו, כשאנחנו מקבלים לא, המטרה שלי זה אחד, ללמוד מהלא הזה, מה היה שם בדיוק, גם, אתה יודע, גם לשאול את עצמי. כשאני חוזרת מרעיון עבודה, אז אני שואלת את עצמי, מה יכולתי יותר טוב? איפה הייתי בסדר? מה שנקרא נקודות לשימור ושיפור. כמו שאיש מכירות עושה אחרי אקט של שיחת מכירה. איפה הייתי פחות טוב, איפה יותר טוב, מה צריך לשמר, מה צריך לשפר וכולי. אז זה גם משהו שנורא העניין חשוב. הוא שמה שאני קולט בשיחה איתך, זה, כן, אם אתה שכיר ומעולם לא נאלצת להתמודד עם כישלונות גדולים, אז כן, אומרים לך לא, אולי אתה סתם מבואס מזה, אולי אתה לא יוצא מהמיטה שבוע, whatever. העניין הוא שיהיה לך בטוטל אנרגיה, כי אין לך ברירה, אתה חייב משכורת, אוקיי? תראה, זה בסדר לחזור מרעיון עבודה ולהיות מבואס, אבל כן. אנחנו צריכים לדעת גם להרים את עצמנו מתוך הדבר הזה. בסוף לא יעזור. רגע, אני מגיע לזה. מה שאני כאילו אומר, יהיה לך אנרגיה לקבל 10 פעמים לא, אוקיי? או משהו כזה. זה מה כן. שיש לך. ברור שעדיף אם היית יכול לעשות לעצמך טרנספורמציה ולהפוך להיות יותר ממה שאתה ולהפוך להיות... תראה, תסכים איתי גם שבן אדם מקבל לא, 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 אז צריך לבדוק את זה, אז הולכים לאיש מקצוע, הולכים לייעץ קריירה ובודקים מה אני לא בסדר. אולי לגמרי, אני לא מתראיין טוב, זאת אומרת, יש פה, אתה לגמרי, יודע, זה לא רק לגמרי, לשבת מסכים. ולקבל לא, לא, לא. לא, אני מסכים, אבל אני אומר, עם כל מה שאתה עושה, עם כל מה שאתה עושה, אלא אם כן, את יודעת, תהפוך להיות, איך אומרים, תצמח מהמשבר ופתאום תהפוך להיות אילון מאסק, אוקיי? הכל טוב, אבל בהנחה שלא תשתנה, בהנחה שאת זאת את, יש לך 10 לא בקנה, או 8, או 5, או 20, זה מה שיש לך. עכשיו, אם התמקדת והתמקדת והתמקדת והתמקדת, ולקחת את העזרה הנכונה, או שקראת באינטרנט, או whatever שעשית, אבל אם התמקדת, 10 לא הזה כנראה יביאו לכן. ואם אתה עושה נכון, כמו לפחות שאמרת, חלק מהם, סלט, לפחות חלק מהם. כי בדיוק, בסוף אני אומרת כזה דבר, אם אני מועמדת שאני יודעת מה אני רוצה, ויש לי קורות חיים טובים, ויש לי פרופיל לינקדאין מצוין, ואני יודעת להתראיין, ואני יודעת להציג את עצמי, על פניו אין סיבה שאני לא אתקדם בתהליך. אוקיי, נסתכל רגע אובייקטיבית, ברור שיש המון שיקולים, יש עוד מועמדים בתהליך, זה כמו שמגיעים אליי לקוחות ואומרים לי, תשמעי, אני תמיד מגיע בין שני האחרונים, אבל אני לא מצליח לתפוס את המשרה. אוקיי, ואז גם פה, דרך אגב, גם פה צריך לפתוח ולברר ולהבין בדיוק מה שם מפיל אותי בנקודה האחרונה הזאת. אני חייב לספר לך סיפור, זה כאילו ממחיש את כל הדבר הזה, עד עכשיו בכלל לא חשבתי על זה, זה ממש revelation, אוקיי? אני מגיע, גיל 28, עזבי רגע את הרקע שכאילו למה הייתי כל כך תלוש ולא הבנתי כאילו זה, ואני רואה משרה, כאילו ממש רציתי להמציא את עצמי מחדש, אוקיי? ואני רואה משרה מנהל לוגיסטיקה בחברת DHL. עכשיו אין לי מושג מה זה לוגיסטיקה, כל החיים שלי גרתי בתוך אקסל, אוקיי? אין לי מושג מה זה לוגיסטיקה, אין לי מושג מה זה DHL, אין לי מושג. אני רק יודע שאתה רוצה לשלוח חוזה לארצות הברית אוברנייט, אתה מצלצל ל-DHL. זה מה שידעתי, שזה כאילו 2% מהביזנס שלהם בערך, אוקיי? כן, כן. הנאטים ששולחים חוזה לאמריקה אוברנייט, אוקיי? אז זה מה שידעתי על DHL, ואני רואה את המשרה, תיאור המשרה, אני לא יודע אם את יודעת את זה, אבל תיאור המשרה לאנשים שהם לא ב-HR לא אומר כלום, אוקיי? אני קורא את תיאור המשרה, נשמע נהדר, אוקיי? אני מגיע לראיון, חדר, אני ועוד 15 איש, אני היחידי שהייתי בהיר, כולם היו עובדים זרים, אוקיי? אני לא יודע בדיוק מה זה מנהל לוגיסטיקה. אני כזה מחכה לתורי, אני היחידי שהגיע עם חולצה מכופתרת ונעליים, אוקיי? כולם הגיעו מנהלי ספורט. גדול. ואני נכנס לראיון, אחלה חוויה. הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, מה, באת כאילו לעשות ממני צחוק?
אז אני אומר לו, לא, אני רוצה לעבוד. רוצה לעבוד. אז הוא אומר לי, אבל למה כאן? אז אני אומר לו, DHL זה חברה גלובלית, זה מה שהיה לי בראש. אני רוצה להתחיל מלמטה ולהגיע רחוק. יפה, אז יפה. הוא אומר לי, יש לך תואר שני בכלכלה. אז אני אומר לו, כן. אני כאילו לא מבין, אני לא מבין מה לא בסדר בכל הסיטואציה הזאת. והוא אומר לי, אוקיי, נודיע לך. כאילו, כאילו, גדול. אוקיי, אז אני רוצה רגע להוסיף שני דברים נורא נורא חשובים ולהתחבר למה שאמרת מקודם. דיברנו על באמת תוכנית עבודה, אמרת חבר'ה תצאו מהבית, תראו מתאים לכם לשבת בספרייה, מתאים לכם לשבת בבית, מתאים לכם במשרד של דוד שלכם. ופה משהו שהוא נורא נורא חשוב. בבקשה, לא להישאר עם הפיג'מה. תקומו, תתארגנו, תתלבשו, בין אם זה, אתם מחליטים שאתם יושבים היום ומחפשים איתו מהבית, בין אם מבית קפה או מה שזה לא יהיה. אבל אנחנו חייבים להכניס את עצמנו לרוטינה. קחו את זה כמו יום עבודה. אני היום הולכת להקדיש ככה וככה שעות לחיפוש שלי, כאילו שאני בעבודה. כי מה קורה? מגיעים אליי לקוחות שבאמת לצערי מחפשים תקופה ארוכה וצריך באמת לגרד אותם מהרצפה. זה אנשים שמסתובבים כל היום עם הפיג'מה, לא יודעים מה הם מחפשים, מה שנקרא מסתובבים סביב הזנב של עצמם. אני זאת לא מרגיש המטרה. מה זה רע. יש מלא ימים שאני נשאר עם הפיג'מה. אז אני אומרת, נורא נורא חשוב, בטח ובטח בתהליך כזה שיש לו את האתגרים שלו ויש לו את המורכבויות שלו, בטח שבתקופה הזאת, בבקשה, קומו, תתקלחו, תתארגנו, תתלבשו, כמו שאתם מתארגנים ליום עבודה. שבו, תאכלו ארוחת בוקר ותחליטו, אוקיי, היום אני מתחילה מהבית, היום אני מתחילה מבחוץ, מה שזה לא יהיה. עוד דבר נורא נורא חשוב שהתייחסנו אליו, דיברנו על הנושא של חזון תעסוקתי, צרכים תעסוקתיים, ואז אני אומרת, אני מאוד מאוד מאמינה, תדמיינו את זה, תכתבו את זה, תראו את זה בעיניים שלכם, תתחילו להביא את זה לתוך החיים שלכם. תדברו על זה עם אנשים, תשתפו אנשים. זה לא מספיק רק לשבת ולדמיין את זה, כן? צריך גם לעבוד בשביל זה ולעשות הרבה פעולות פרקטיות. אבל ברגע שאני רואה את עצמי, שאני יודעת איך נראה יום עבודה שלי, שאני יודעת מה החזון שלי, איפה אני רואה את עצמי, לאיזה צרכים, מה הצרכים התעסוקתיים שלי, אני ממש ממש מצליחה להרגיש את זה ברמה של אני שואלת את עצמי, אני רוצה לעבוד ברב קומות, או שאני מעדיפה קומת קרקע באיזה קיבוץ, ברמה הזאת, ב-level הזה. תקשיבי, אני 100% מסכים עם הטיפ הזה, ואני כמובן עושה אותו בחיים שלי, מעולה. אבל אני לא ממליץ עליו לאנשים, ואני אגיד לך למה. כי גיליתי שמי שמסוגל לעשות את זה, שום דבר לא יעצור אותו בחיים אף פעם, ותמיד כל מה שהוא ירצה הוא ישיג ודי בקלות. תראה, אנחנו לא יכולים לעשות הכללות. אז כאילו, לא, אני בחיים לא נתקלתי, בחיים, במישהו אשכרה, קם בבוקר, לצורך הדוגמה אני מדבר על חיפוש עבודה, ואני יודע על כל דבר בחיים, זה יכול להיות עבודה, זוגיות, קריירה, ביזנס, משהו עם הילדים, מישהו שקם בבוקר, מדמיין איך כל החיים שלו הולכים להיראות כשהוא ישיג את הדבר הזה, כמו שאמרת, עד לרמת הקומה, ולא משיג את זה. אז אני כאילו מחפש טיפים שהם כאילו כן, הבנתי. לאנשים שלא מסוגלים לעשות את זה. אוקיי, מבינה מה אתה אומר, ויחד עם זאת, כן ממליצה מאוד לעשות את זה, זה עובד, אוקיי? לא לוותר על זה. כאילו, חלק זה יראה רוחניקי, מה עכשיו אני אתחיל לדמיין, אני אתחיל לכתוב, תעשו את זה. לא עולה לכם כסף. את יודעת מה אני אומר לאנשים שכאילו אומרים לי מה עכשיו זה יהיה רוחניקי ובאים אליי עם ציניות? אני אגיד להם הכל טוב, אל תעשה את זה, פשוט כנראה לא סבלת מספיק ואתה עדיין כן, ציני. מתי שתסבול מספיק כבר לא תהיה ציני יותר. זה כאילו התרופה לציניות, זה כן, כן. להגיע לרצפה. אוקיי. לגמרי. בואו נחזור רגע, דיברנו על כמה דברים חשובים. אמרנו, קודם כל אני צריך להבין מה אני מחפש. דבר שני, הצרכים נכון. התעסוקתיים שלי. דבר שלישי, אני חייבת שיהיה לי מסמך קורות חיים מנצח. ודרך אגב, אנשים הרבה פעמים מגיעים אליי אנשים, תשמעי, אני חצי שנה מחפש עבודה, אני לא מוצא, שלח לי בבקשה את הקובץ קורות חיים שלך, אני רוצה להסתכל בו לפני שאנחנו נפגשים. אני מסתכלת, באמת לפעמים חשכו עיניים, מה שנקרא. אנחנו חייבים להבין, זה הפנים שלנו, זה הכרטיס ביקור שלי. על זה ייפול ויקום הם יזמנו אותי לרעיון עבודה, לא חבל? ודרך אגב, גם אם חברה שלי סידרה לי רעיון באיזשהו ארגון, אוקיי?
הקורות חיים שלי מגיעים לשם, ונניח שהם לא נראים טוב, ועדיין זימנו אותי לראיון, כי חברה שלי עובדת שם והמליצה, ומה שנקרא המילה שלה שם, זה לא מזלזלים בזה לרגע. שהמנהלת משאבי אנוש תיכנס ותראיין אותי, תאמינו לי שהיא תזכור את זה שהקובץ קורות חיים שלי לא נראה איי איי איי, שלא השקעתי בו, שלא נתתי בו את ה-200% שלי. אז כרטיס ביקור. זה הפנים שלכם לאורך כל התהליך, מההורים הראשון שהתחלתם לחפש ועד היום שחתמתם על חוזה עבודה. אנחנו חייבים להשקיע במסמך הזה, לא יודעים לכתוב קורות חיים, לכו לאיש מקצוע. באמת נורא נורא חשוב. אותו דבר, עמוד לינקדין. עמוד לינקדין בתהליך, זה הפנים שלנו, אין היום כמעט אנשי גיוס שלא נכנסים לעמוד לינקדין, צריך להיות עמוד מכובד, עם תמונה יפה, פרופיל מלא, כתוב כמו שצריך, ודבר הכי חשוב, שלא יהיו לכם אי זהויות בין הקורות חיים ללינקדין, כי זהו, נשרפתם. אם אני רואה מישהו שרושם לי פה שהוא עבד מ-2000 עד 2002, ובלינקדין רשום 98 עד 2002, אז יש פה משהו לא תקין, אוקיי? אז נורא נורא חשוב. תהיו אמיתיים, תהיו כנים, זה איזה בסדר. שואה זה להיות שכיר, כבר עדיף לקוחות בחיי. אני שומע את כל מה שאת אומרת, ואני כזה, ג'יזס, מה חיפשת? ובוא, אתה מבין שאנחנו יכולים לדבר 20 שעות, כן, אתה יודע כמה נושאים יש, אני לא צריכה לספר לך. אנחנו אוקיי, עכשיו ממש על אז קצה עד המזלג. עכשיו היו לנו 3 שלבים לפני שאתה בכלל מתחיל את התהליך. נכון. מיקוד, איזה תפקיד אתה רוצה, דרישות תעסוקתיות כדי שלא תבזבז את הזמן, תקבל לואים שלא מתאימים לך, נכון. קורות חיים. נכון, קורות יש חיים עוד משהו או פלוס, שאני יכול להתחיל לחפש את העבודה? קורות חיים פלוס פרופיל לינקדין. כן, כן, כתבתי. אוקיי, אז כן, עוד לפני שאני משהו? מתחילה, כן, המצב שלי, הבפנוכו שלי, האם אני על הרגליים? האם אני מחר כותבת תוכנית עבודה ובאמת יושבת ועושה אותה? באיזה state of mind בכלל אני נכנסת לתהליך הזה? האם אני נכנסת ב-state of mind של, טוב, יאללה, נו, מה זה משנה? כל מה שאני אעשה כנראה שאני לא אמצא בחצי שנה, שנה הקרובה? או האם אני נכנסת עם סכין בין השיניים? לא מעניין אותי מה, אני אשבור קירות, ואני תוך כמה שבועות, חודשים, מוצאת בדיוק את מה שאני מחפשת, בדיוק את מה שכתבתי. אני אגיד משהו אחד על זה, ואני רוצה שתגידי לי אם אני צודק. זה קדימה. ככה, אני שכרתי ממש מעט אנשים בחיים שלי, אבל דיברתי עם הרבה חברים שסוחרים כאילו כן, בעשרות ומאות, ואחד הדברים שהרבה אנשים דיברו עליו, על הרמה הזאת שאמרת, אם אני בן אדם שבא עכשיו לעשות, אוקיי? אז כשמעסיק, וזה הרבה שכירים לא מבינים, כשמעסיק חותם על חוזה העסקה עם מישהו, הוא פלוס מינוס יתחייב ל-12 משכורות. יעני, אם אתם עולים 10 לחודש, הבן אדם כרגע שם 100-150 אלף שקל על הראש שלכם. למה? כי גם עד שיבינו, אם אתם גרועים, עד שיבינו שאתם גרועים, הנזק שנגרם לארגון, כן, כמות הלקוחות שחשבו שתטפלו בהם ולא טיפלתם בהם, אם אתם עובדים במפעל ייצור, או באיזשהו תחום של הנדסה, הנזק שיכול להיגרם למפעל, נכון, לתרבות הארגונית, לעובדים אחרים, זה בערך 10-15 משכורות, כן, אוקיי? כן, פלוס מינוס. אז הוא מראיין 10 אנשים, הוא רוצה לבחור אחד, הוא לא מחפש את הכי טוב, הוא מחפש את הכי בטוח. ואת הכי מתאים לי, מי שהכי מתאים לי, שאני הייתי מראיינת כמויות של אנשים בארגונים, אני רוצה שזה מישהו שיש לו ניסיון, שהוא יבוא וידע לעשות את התפקיד, שהוא מתאים לתרבות הארגונית, שהוא מתאים למנהל הישיר, שהוא מתאים לצוות, שציפיות השכר שלו מתאימות למה שאנחנו נשלם למשרה, שהוא בן אדם שהערכים שלו חופפים את הערכים של הארגון, אוקיי? אם לא, חבל לי על הזמן כמגייסת, או כמנהלת משאבי אוקיי, אנוש, או איזה פונקציה שזה לא יהיה. אני זה חייבת דווקא לעשות את כל ההתאמות האלה. מעניין אותי להבין מה שאמרת עכשיו, זה קצת צינית בשבילי, אבל אנחנו חייבים אוקיי, להמשיך כדי לסיים. אז היה לי 4 שלבים לפני שבכלל התחלתי. נכון. יפה, אוקיי, תלמיד טוב אתה. אני ואז מסכם, מה אני שנקרא, מסכם. הכל מוכן, אני כבר יודעת, יש לי את הקורות חיים, אני כמה יודעת זמן מה זה אני... צריך לקחת? מה שאמרתי עכשיו, 4 שלבים האלה. אפשר לסיים את זה תוך כמה ימים. אוקיי, אוקיי. אפשר לסיים את 4 שלבי ההכנה תוך כמה ימים. אני הייתי אומר
שאם לא סיימתם בשבועיים, חפשו פחות משבועיים, זה עזרה יותר מדי לארג'. לא, אני אומר, אם שבועיים זה לא קרה, חפשו עזרה מקצועית, זה מה אוקיי. שאני אומר. אוקיי, תהליך ואז, חיפוש העבודה. ואז אני מוכנה ומזומנה להתחיל את התהליך שלי, וזה בעצם, אני מחלקת את זה בגדול, אם אנחנו רגע מדברים על כלים ואיך מחפשים, אני בגדול מחלקת את זה לשניים, מחלקת את זה לנטוורקינג ולכל השאר. ומה זה כל השאר? כל השאר זה חברות השמה, אתרים, לינקדין, קבוצות פייסבוק, קבוצות לינקדין, קבוצות וואטסאפ וכן הלאה, המקורות גיוס הרגילים שאנחנו מכירים, ולמה אני מפרידה את זה מהנטוורקינג, אוקיי? תראו, אני בן אדם שבאמת כל הלקוחות שמגיעים אליי, אני תמיד אומרת, חבר'ה, לראות לכל הכיוונים. לא להתייפייף עכשיו ולהגיד, אני לא נכנסת לאתר הזה, כי זה אתר ישן, או כל מיני כאלה. אנחנו יורים לכל הכיוונים, אבל באמת שמים את כל האנרגיות שלנו על הנטוורקינג. ולמה? כמה סיבות. קודם כל, אנחנו יודעים ששם המשחק היום בעולם העבודה זה נטוורקינג. גם אני כמנהלת משאבי אנוש יכולה לספר לכם שהרבה פעמים לא הייתי מפרסמת בכלל משרה. למה? כי הגיעו אליי 1,000 איש שאין לי מושג מי זה מי. ואני לא רוצה חתול בשק, יש לי פה משרה אסטרטגית, רוצה שהגיוס הזה יהיה מושלם. זה מה שאמרתי לך, לא מחפשים את הכי טוב, מחפשים את הכי בטוח. ואם אני קוראת לזה את הכי מתאים. אני אגיד לך למה אני אומר הכי בטוח, כי אם זה היה הכי מתאים, אז היית אומרת, אוקיי, אני כן אקרא 1,000 קורות חיים, כי אני רוצה את הכי מתאים. את הכי ומה אני אומר? מתאים מהפול של המועמדים שיש לי. עכשיו אני אסביר לך מאיפה הפול הזה. אם אני לא מפרסמת את המשרה, שדרך אגב יש המון משרות שלא מתפרסמות. ולמה הן לא מתפרסמות? כי אני עכשיו לא אשב על 1,000 קורות חיים, לא משנה שיש היום את המערכות לסינון אוטומטיות, שזה פחות מ1,000, כן? אבל לצורך העניין, שיש לי הזדמנות להרים טלפונים לקולגות שלי, לחברים, לאנשים שאני סומכת עליהם, לאנשים שמכירים הרבה אנשים, יעבירו לי כמה מועמדים סופר מתאימים, המועמדים האלה יגיעו לארגון, נבחן אותם, וניקח את מי שהכי נראה לנו. מדהים. אז ככה העולם עובד, אוקיי? מה מיוחד בנטוורקינג בזמן מלחמה? אוקיי, אז שאלה מצוינת. אז אני אספר שבאמת לקוחות שלי בתחילת המלחמה שאני מלווה אמרו לי, תשמעי, אני לא מסוגל לעשות נטוורקינג, ואמרתי, אני איתך. שבועות ראשונים של מלחמה אנחנו לא עושים נטוורקינג, זה באמת נורא קשוח, אנחנו לא יודעים לצערנו מי איבד את מי. אנחנו בסוף מדינה קטנה, ואתם רואים שאין אחד שלא מכיר מישהו שהוא נחטף או נרצח או לא פשוט. אבל כמה שבועות אחרי שכבר ככה המצב התבהר נקרא לזה, אנחנו כן ממשיכים לעשות נטוורקינג. אנחנו עושים אותו מאוד ברגישות, מאוד בעדינות. אתם צריכים להבין, יש ערבות הדדית, אנשים יעזרו לכם, אנשים ייתנו כתף, צריך לנהל את זה וצריך לנהל את זה נכון. אם בימים רגילים אני צריכה לנהל את זה ברמה של לעשות פולו-אפים, ברמה של אני על הדבר הזה, גם עכשיו אני צריכה להיות על הדבר הזה, אבל בהרבה יותר רגישות, במיוחד בשיחה הראשונה. אוקיי? כשאני מתקשרת ועושה נטוורקינג, דרך אגב, נטוורקינג לא עושים לא בוואטסאפים ולא במיילים, אך ורק שיחות טלפונים, פייס טו פייס, זומים וכן הלאה. וכשאני מתקשרת לאותו בן אדם ואני משתפת אותו, אחרי שעשיתי איתו small talk, אז בטח שבתחילת השיחה אני שואלת איך הם בתקופה הזאת, איך הם מסתדרים, איך הם מתמודדים. מעבר לזה שבאמת אנשים גם צריכים את המקום הזה, את הוונטילציה הזאת, אז לא להתקמצן, באמת, אנשים שאתם מדברים איתם, תשאלו אותם. בכלל, באופן כללי אני אומרת, כל בן אדם שאתה פוגש, תוציא אותו במצב יותר טוב ממה שפגש אותך, בלי קשר לחיפוש עבודה. אז אנחנו צריכים פה המון רגישות, ולשתף שאני בתקופה הזאת פוטרתי, מחפשת את התפקיד הבא שלי, אני ממש אשמח שהוא יבדוק לי אצלו בחברה מחפשים, אני אשמח שהוא יחבר אותי לעוד אנשים שיכולים לעזור לי. היית ממליצה לפנות לחברים? בטח, דבר ראשון. אז רגע, אני חייב לתת לך את הפידבק שלי ותגידי לי אם אני טועה פה. בטח. אני תמיד זלזלתי ממש בהמלצות של חברים. למה? כי תמיד היו אומרים לי, נגיד, קח קורות חיים של חבר שלי, תראה אם אתה יכול להעביר את זה. אני אומר, אתה מבקש ממני להמליץ על בן אדם
מה אני הולך עכשיו אני סומך עליך. נגיד את נתת לי של כן, אחותך, סתם, אחותך, חברה שלך, כן. ואני אומר, תראי, אני סומך עלייך מאוד. אובייסלי, הזמנתי אותך פה לדבר איתנו, נכון? אני מאוד מאוד סומך עלייך. טוב, את זה לא דוגמה טובה, כי את כאילו מגייסת, אז כבר היית נותנת לי בדיוק את החוזקות בסדר, לא והחולשות. משנה, לצורך אבל העניין, אתה יודע. נגיד שלא היית מגייסת, נגיד שלא היית מגייסת, אוקיי? נגיד שהיית גננת, והיית אומרת לי, קח קורות חיים של בת דודה שלי, חברה שלי, אחותי, הייתי אומר לך, על סמך מה אני הולך אוקיי, אז לשים את השם שלי? על סמך זה שהיא מבשלת טוב? על סמך זה שכיף איתה במסיבות? כאילו, זה אוקיי, החיים אז אני שלה, זה אסביר. הקשר. אז אני אסביר. שאלה מצוינת ואני אסביר. צריך להיות פה, כשאני מקבלת קורות חיים של מישהו, אוקיי? סתם דוגמה. נגיד, קיבלתי מחברה טובה את הקורות חיים של בן דוד שלה. לא משנה שאני גם על הדרך, נגיד, גם מכירה אותו באיזשהו אופן, אבל גם אם לא. אם זאת חברה טובה שלי, ובאמת יש בינינו קשר טוב, ואנחנו סומכות אחת על השנייה, ברור שאני קצת אתעניין ואשאל על הבן אדם, אבל אני אגיד לך את האמת, אני באופן אוטומטי כשזה מישהו קרוב, אני סומכת, אוקיי? זאת מערכת היחסים, סומכים אחד על השני. אבל עכשיו, הידע של הבן אדם שמביא לך, זה לא עניין של לסמוך. את מגייסת מקצועית, את אשת HR, את יודעת להעריך חוזקות וחולשות של בן אדם, אוקיי? רוב האנשים, לא היית נותנת להם לעשות ניתוח לב פתוח על מישהו, אוקיי? נכון, לא אני כי את לא מסכימה סומכת איתך, עליהם, בגלל זה אין להם את הידע. אני אומרת, זה תלוי מי הבן אדם שנתן לי, כמה אני סומכת עליו, האם אני מכירה את הצלע הזאת הנוספת, שאני צריכה להעביר את הקורות חיים שלה, אוקיי? יש פה, זאת אומרת, אני אומרת, זה הרבה יותר אבל עמוק. המלצה מקצועית היא לא הרבה יותר חזקה? ברור שהיא הרבה יותר חזקה, אני לא אז איך אומרת שלא. מגיעים להמלצות מקצועיות? מבחינת אנשים ששולחים לי, למה אתה מתכוון? אני מחר מחפש, אני מחר מחפש, אוקיי, תראה, זה בסדר גם להעביר ולהגיד, סתם דוגמא, אם אני עכשיו לא בעולמות של ה-HR והייעוץ קריירה, זה בסדר להעביר ולהגיד, תשמעי, שמעתי, אני מכירה את הבן אדם הזה, שמעתי עליו דברים מאוד מאוד טובים, בן אדם מאוד אמין, בן אדם שיש עם מי לדבר, בן אדם מאוד משקיען, מוטיבציה גבוהה, אני לא מכירה את הצד המקצועי, לא עבדתי איתו, לא שמעתי עליו מקצועית, אבל בואו תקשיבו, כנראה בן אדם ששווה לפגוש, אוקיי? זה מה שאפשר להגיד. אוקיי, אז ואז לא אנחנו, התחייבתי לשום דבר, אבל אני תסכים אגיד לך איתי מה אני אומר לאנשים לעשות אוקיי, נטוורקינג, תני לי כאילו פידבק אם יש צריך לשפר משהו. אני אומר בטח. ככה, גמרתם את שלב ההכנה, תפתחו גוגל שיטס או אקסל, אם אתם לא יודעים להשתמש בהם, קחו מחברת, אבל תלמדו להשתמש בהם. תתחילו, כל שורה זה בן אדם. כל כן, בן אדם, תתחילו למפות אחורה את החיים העסקיים שלכם, לא החברים. זאת אומרת, עבדתם בחברת DHL כמנהלי לוגיסטיקה, נכון, היה מצוין. לכם שם בוס, היה לכם בוס לשעבר, היה לכם בוס לשעבר, היה את הבוס של הבוס של כל קולגות, שיש לכם קשר איתו, קולגות, אוקיי? כל מי שעבד לצדכם בארגון. נכון. דרך אגב, הדבר הראשון, לא אמרתי את זה מקודם, אבל לפני שאני מתחילה לעשות נטוורקינג, הדבר הראשון שאני עושה זה פותחת אקסל אנשי קשר. אוקיי, אי אפשר לעבוד באוויר, אני צריכה שיהיה לי אקסל, אני צריכה לעשות פולו-אפים, אוקיי, מעקבים, מתי התקשרתי למי, או אולי אמר לי תחזרי אליי עוד שבוע. משהו שגיליתי שאנשים מפספסים הרבה, אנשים שעבדת מולם. נכון, נגיד, אני הייתי סמנכ"ל כספים, עבדתי מול מישהו בבנק, נכון. אני אדבר איתו. לגמרי, לקוחות, ספקים שעבדנו מולם. ודרך אגב, זה לא חייב להיות אנשים רק מהעולם המקצועי שלי. אני באופן כללי אומרת, כל מי שיש לו דופק יכול לעזור לי, אוקיי? כי אם לצורך העניין, אני מחפשת משרה כמתכנתת, ויש לי דודה שהיא גננת, לצורך העניין. אז תגידי, רגע, אבל רויטל, היא גננת, איך היא יכולה לעזור לך? בטח שהיא יכולה לעזור לי, כי אולי יש לה חברה הייטקיסטית, והיא תוכל לעשות לי את המאצ'ינג הזה לתוך הארגון שלה, ואני אוכל לעבוד שם כמתכנתת. אז אני אומרת, צריך נורא להיות עם ראש פתוח, צריך נורא להיות יצירתיים. האקסל הזה של הנטוורקינג, אנשים אפילו לא מבינים, מגיעים אליי לפגישה ראשונה, ואני אומרת להם, תגידו, כמה לדעתכם תוכלו להכניס לאקסל? 15, 20. אוקיי, אחרי הפגישה, הם חוזרים אליי ואומרים לי, אנחנו ב-115. אוקיי, עכשיו, למה? כי צריך להיות פה יצירתיים. שכנים, ילדים הורים שאני בקשר איתם מהמסגרות של הילדים, אנשים שעבדתי איתם. אני ארשום את זה תחת דברים שאנחנו רואים באופן שונה. כי בסדר אני גמור. אוהב לרצוח. בסדר, לא נסכים על הכל, יהיה משעמם אם ברור. נסכים על הכל. כן, עכשיו,
אז הכנו את הטבלה, עכשיו אני אומר, תעשה שיעורי בית לפני שאתה פונה לבן אדם. ברור, איזו שאלה, הקצב אני לא שלו קצר. מתקשרת אליו טבולה ראסה. חייבת להכין איזשהו לעשות פיץ'. שיעורי בית לפני שפונים לאדם. זאת אומרת, לגמרי. ניקח רגע דוגמה, יש לי בן אדם בקונקשן ליסט שלי, לא יודע מה, רויטל, יש לי קשר אליה, נפגשתי איתה פעם, שתינו קפה, אני אומר אוקיי, מסתכל בסושיאל שלך, רואה איפה את עובדת היום, מחפש אם יש שם משרה שמתאימה לי, הרי אני מאוד ממוקד, אם כן. יש, בום, נופל עלייך. אם נכון, אין, אבל גם אם אין רגע, אני אדבר. רגע, אם אין אני שם אותך בסוף הרשימה, כי הכי טוב זה אם אני אמצא מישהו שעבד איתי, מכיר אותי מבחינה מקצועית, ויש משרה פתוחה בארגון שלו והוא ירצה למשוך אותי, זה זה הכי ברור, טוב. זה ברור. ואם אין, אם אין, אז אני אבוא, ומה אני אגיד להם בפגישה, מה הבקשה שלי מהם? אוקיי, אז אם אני באה ונפגשת איתך לקפה, אז קודם כל מה נשמע? small talk, אוקיי? ואני לא ישר נופלת עליך אה, עם לא, זה החיפוש אמרנו, עבודה זה שלי. אמרנו, זה אמרנו. אני קודם כל רוצה לשאול אותך, קודם כל אני אגיד לך, תשמע, אתה גם חיפשת עבודה לפני שנה ומשהו, אני גם מתחילה לחפש עכשיו, בוא ספר לי קצת, תלמד אותי איך השוק כרגע, מה כדאי לעשות, מה לא כדאי לעשות. אנשים מאוד אוהבים שמתייעצים איתם, תנו להם קודם כל את הבמה לפני שאתם so called כאילו נופלים עליהם במרכאות, אוקיי? ואחרי שנתת לי את המשנה שלך והסברת לי ויעצת לי, אז אני רוצה, תשמע, אני מחפשת בתפקיד כזה וכזה, אני אשמח שתבדוק לי אצלך אם מחפשים. אני אשמח שנחשוב ביחד אם יש אנשים שאתה מכיר ושווה שתחבר לי. תראו, בנטוורקינג אנחנו חייבים להרחיב את המעגלים, נתן. אם אני אתקע כל הזמן על אותם אנשים שאני מכירה, לא עשיתי בזה כלום. אני חייבת, דרך אגב, גם מחקרים מראים את זה. ככל שאני ארחיב יותר את המעגלים, נשאר לנו 4 דקות. ככל שאני ארחיב יותר את המעגלים, ככל שאני אדבר יותר עם אנשים, אני יותר מקרבת אליי את המשרה שאני מחפשת. אוקיי, אני פותחת לעצמי עוד אופציות. ותזכרו שבסוף אתם צריכים משרה אחת, זה הכל. לא 20 ולא 30, משרה אחת שתתאים לכם ושאתם תתאימו לה. אוקיי, אז הבנו איך עושים את הנטוורקינג. בכנות, זה נשמע לי פי 10 יותר יעיל על הזמן שלכם מאשר לשלוח קורות חיים. זה הרבה יותר יעיל, אבל כמו שאמרתי, אנחנו יורים לכל יורים הכיוונים. לכל הכיוונים. ועוד משהו חשוב, דרך אגב, אפרופו שליחת קורות חיים. הדבר האחרון שאני רוצה זה שתשלחו את הקורות חיים דרך המודעה שראיתם, אוקיי? זה מבחינתי אופציה אחרונה. ראיתם משרה שמוצאת חן בעיניכם? מצוין. שם הארגון מפורסם, תשברו קירות למצוא מישהו מבפנים. אנחנו מדינה קטנה, תמיד זה מכיר את זה וזה מכיר את אני ההוא. אגיד לך משהו שאנשים לא קולטים. אנשים הרבה פעמים, פעם, אולי כי לא היה לי ילדים, לא יודע, היה לי מלא זמן, פנו, הייתי מתווכח עם אנשים באינטרנט, אנשים היו אומרים, זה לא פייר, כי ההוא מצא עבודה כי הוא מכיר את הבוס, ואני לא קיבלתי כן, למרות שאני יותר מתאים ממנו. כן. אז פעם היה לי המון, לא יודע למה, היה לי מלא זמן פנוי לדברים האלה, היום אני בכלל לא מסוגל לדבר עם בן אדם שמתחיל משפט בזה לא פייר. כאילו עם הבן שלי אני לא מסוגל לדבר שהוא אומר זה לא פייר, והוא אפילו חמוד, מבינה? כן. אז כאילו, אז זה דבר ראשון. דבר שני, אם תכניסו לראש, כל מי שמקשיב לנו, אם תכניסו לראש, כמה הברוטו שלכם, לא יודע, 10,000, 30,000, תכפילו את זה פי 10. זה המינימום שהמעסיק שלכם מרגיש שהוא מסתכן בזה, אוקיי? עכשיו, כולל מנהל כוח אדם בארגון גדול, על זה הוא מרגיש שהוא נמדד. מנהל משאבי אנוש, כן. מנהל משאבי אנוש. עכשיו, אם הצלחתם להגיע לבד לבוס שלכם, המיועד, כן. למי שאתם ריפורטינג טו, הצלחתם להשיג איתו לאנץ' או כוס קפה או זום, אוקיי? הוא לקח את הקורות חיים שלכם ל-HR או לריקרוטינג. מה עובר לריקרוטר בראש? שוב, מהניסיון שלי, כן. אוקיי? יכול להיות שזה פשוט הפרספקטיבה שאני מסתכל על דברים, בוא נשמע, מעניין לשמוע. אוקיי? מה עובר לו בראש? זה לא, הוא מכיר אותו אז הוא בטח חמוד. לא, הוא אומר, זה בן אדם שמידת החשש שלי, שאני אפסיד נכון. עכשיו 10 משכורות,
ירדה פלאים. כן, אני... ויותר מזה, טוב, יותר מזה, זה בן אדם, זה עובד שלי מתוך הארגון שאני סומכת עליו, שהוא כבר הביא לי הרבה אנשים טובים לתוך הארגון. אל תשכחו, בדיוק, יש היום את העניין של חבר מביא חבר. כשאני נכון. שכירה בתוך ארגון, יש לי אינטרס, אבל אני גם אביא מישהו טוב, אוקיי? זה גם השם שלי בתוך הארגון. אני כעובדת בתוך הארגון לא אלכלך את השם שלי ויביא אנשים לא טובים. אני כבר לא מדברת רגע על ה-2,000-3,000 דולר מהחבר מביא חבר. אני מדברת על השם שלי, על המיצוב שלי, על ה-personal branding שלי בתוך הארגון עצמו. אני אביא אנשים טובים. אוקיי, אז כשאני מסתכל על אנשים, ואני אומר, בן אדם הצליח להשיג, אני אקח את זה למקסימום, בן אדם הצליח להשיג לאנץ' עם הבן אדם שהוא אמור to report to, כן, אוקיי? זה בן אדם שהוא unstoppable, הוא ישיג כל דבר שהוא רוצה. לגמרי, כן, ויש אני הרבה צריך כאלה. לבדוק שהוא מתאים לצוות, כן, אני צריך לבדוק שהוא לא דורך על אנשים אם זה לא מתאים לתרבות הארגונית שלי. אבל זה בן אדם שהוא unstoppable, איך אני לא אזכור אותו? נכון. אז נכון, ואנחנו רואים דרך אגב הרבה מחפשי עבודה, נגיד את זה ככה לסיום, שבאמת לא רואים בעיניים, וזה יפה לראות את המוטיבציה ואת העבודה היפה שהם עושים, ואני תמיד אומרת, בתהליך חיפוש עבודה שאתם עושים את זה כמו שצריך, זה מתנות שאתם לוקחים איתכם אחר כך להמשך. זה לא הולך לאיבוד. וואו, זה מה זה נכון. הדברים שאתם עושים ומרוויחים בתוך התהליך הזה, יש לי לקוחה שסיימה אצלי תהליך והתקשרה אליי אחרי שהיא מצאה עבודה, והיא אמרה לי, מיטל, תשמעי, אנשים רואים אותי ברחוב, אומרים לי, תשמעי, את קורנת, משהו השתנה, כי משהו השתנה בה, כי היא נלחמה בתהליך הזה כמו לביאה, היא מצאה את מה שהיא רוצה, למרות שלא היה לה בדיוק את הניסיון שחיפשו, היא עשתה שמיניות באוויר, עבדה קשה, והגיעה לתוצאה יפה. תקשיבי, אני לא יוצא לי הרבה לחשוב על הדברים האלה, כי א', כמעט אין לי חברים שכירים, ובאופן כללי אין לי את האספקט הזה בחיים שלי, אבל אני אפילו לא מסוגל להעסיק אנשים, כאילו אני כל כך רחוק מהדבר הזה, אני באמת חושב שלאבד עבודה, עכשיו שאני נזכר כאילו במתי שאני הייתי בזה וזה, אולי פשוט הדחקתי את זה. אני חושב שזה משבר, וואחד משבר רציני. לגמרי, זה לא פשוט עכשיו, בכלל. דרך אגב, אנחנו, בטח לא שאנחנו כבר עם משפחה, ועם בטח, משכנתה, ויש לנו בטח, הרבה יותר התחייבויות, אנחנו בטח. חייבים תכף לסיים. אז אני אומר, אנחנו לא בוחרים את המשברים שיגיעו אלינו. אבל זה לא, אנחנו צריכים לדעת לא איך כמו להתמודד ששלולית, איתם. שרכב דורך על שלולית ומשפריצה, הם אומרים, הייתי צריך ללכת בצד השני של המדרכה. לא, כן. אנחנו לא בוחרים את המשברים שיגיעו אלינו. נכון, אבל אנחנו כן יודעים, כן יכולים לקבל כלים כדי להתמודד איתם. זהו, זה הפאנץ'. אז תקשיבי, לגמרי. אביטל, אנחנו כבר, אני שנה מנסה לעשות את זה איתך, ומזל שיצא לנו את הזמן בזכות המלחמה, אז תודה רבה לגמרי. לכל מי שנפגע מהמלחמה, סתם. אוקיי, נוריד את זה בעריכה. בקיצור, אני אשתף אותך בווידאו, אני אשלח לך, תודה רבה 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 מעולה, על הזמן תודה, שלך. שיהיה אחלה יום ובהצלחה לכולם. ביי ביי. ביי בינתיים. ביי.